מה קורה חברים וברוכים הבאים לעוד סרטון חדש. אני אולירן יוטיובר והיום אני הולך להראות לכם איך עושים צעדים. איך אתם רואים צעדים עם מישהו לידכם או משהו. קבלו. אתם הולכים להגדרות, זה כאן. אתם הולכים לכאן. אם יש לכם פלייסטיישן 4 אתם לוחצים כאן. וכאילו כאן. כאן. ואתם הולכים להגדרות, נכנסים לכל, הולכים עד הסוף, אז אחרי זה הולכים לזה, וזה, אחרי זה אתם לוחצים no, ככה, הנה, עכשיו אתם יוצאים, לוחצים סייב, בום, והנה יש לכם. טוב חברים, תגיבו לי אם נהנתם, יאללה, ונתראה בסרטון הבא, אז יאללה ביי.